בעבור רוב האנשים ספורט הוא משחק, בילוי של יום שבת, או אפילו סתם סיבה לפצח גרעינים. אנחנו חושבים שספורט יכול לשנות את העולם. במציאות של היום, אפילו לשחק ביחד זה לא כל כך פשוט. להכיר את השונה ולגלות שהוא דווקא די דומה. וכמה טוב יכול להיות יחד בקבוצה אחת. עמותת מפעלות חינוך שמה לה למטרה להשתמש באהבה לספורט כמנוף לשינוי חברתי. אנו מאמינים שלכל חניך הזכות לחלום על עתיד טוב יותר. תפקידנו הוא לפתוח לו את הדלת. באמצעות הספורט לומדים החניכים לעבוד בקבוצה, לקבל את השונה, להנהיג, להוביל ולאמץ אורח חיים בריא. בנוסף, זוכים החניכים לתוכנית העשרה ולעזרה פרטית בלימודים. דרך המגרש ובאמצעות תוכניות חינוכיות ייחודיות, אנחנו מגיעים לנפש החניכים והחניכות, מפתחים בהם אמונה בעצמם וביכולת שלהם להשפיע על עתידם. תרומה לקהילה, הנגשת הספורט לאנשים עם מוגבלות, קירוב בין מגזרים, העצמת נשים ושוויון, אלו ערכים שניתן להקנות בעזרת ספורט. במפעלות חינוך שמנו לנו למטרה להגיע לכל חניך שצריך אותנו ולכל חניך שרוצה אותנו. פעילות העמותה נעשית בקרב ילדים ובני נוער בפריפריה החברתית והגיאוגרפית בישראל וגם בקרב אזרחים ותיקים. פעילות העמותה מתפרסת על פני 250 רשויות ב-750 מסגרות שונות ולוקחים בה חלק כ100,000 חניכים. העמותה מאפשרת לחניכיה הבוגרים להשתלב בשירות האזרחי, לקבל הכשרה מקצועית וללמוד במכללה החברתית של מפעלות. בתום ההכשרה, הבוגרים שווים לארגון כמאמני קבוצות וכמנהיגים קהילתיים. עד היום זכו להכשרה מקצועית במסגרת העמותה למעלה מ-1,500 צעירים וצעירות. פעילות העמותה זכתה בפרסים רבים, ביניהם פרסי ECA, Beyond Sport ועוד ספיישל אולימפיקס. הידע המקצועי ותוכניות ההכשרה למאמנים מיוצאים למדינות שונות ברחבי העולם. הרשות הפלסטינית, ירדן, רואנדה, קמרון, האיטי, הודו, פיליפינים, קונגו, טנזניה, ניגריה, נפאל, ארצות הברית וקנדה. למעלה מ500,000 בוגרי מפעלות אומרים תודה לכל מי שאפשר להם להפוך את החלום למציאות, ומבקשים כי תיתנו יד לשינוי חברתי קהילתי אמיתי, ותמשיכו לצעוד איתנו יחד לעבר חברה הוגנת יותר, שוויונית ומלוכדת. כי הילדים ובני הנוער של היום הם החברה של המחר.